יגיד, וואו, מגניב, אני הולך ללא שוחר מדע, ואני יודע שעשיתי שינוי. עד היום הגענו כבר ל-30 אלף תלמידים, ילדים, בכל רחבי הארץ. יש לנו צוות של כמה עשרות מרצים בקהילה. אם בא לכם, נדבר על זה בסוף, אז אתם מוזמנים להפוך לחלק מהצוות. זו הדרכה קלה, ולאחר מכן בעצם כל פעם מפרסמים את הרשימה של מי ביקש הרצאות. אם אתם רוצים שיעשו הרצאה לילדים שלכם, גם דרך האתר, הצוות מקבל את זה, ואם יש לך זמן, אתה לוקח את המשימה ונוסע לאותו בית ספר להרצות. אז זה פרויקט אחד שאנחנו מריצים. עוד פרויקט נחמד שאנחנו מריצים, זה פרויקט במשותף עם מדעני העתיד של ישראל. זה אותו עמית מהתמונה הקבוצתית, זה אותו שמעון מהתמונה הקבוצתית, וזה חבורה של ילדים מדהימים בני 15, שהיום הם כבר היום עושים את התואר הראשון שלהם בפיזיקה באוניברסיטת תל אביב, במקביל ללימודים, ונתנו להם משימה אמיתית. הם פנו אלינו ואמרו איך אפשר לעזור, אמרנו, או, ילדים מוכשרים. נתנו להם לבחור איפה החללית יכולה לנחות. לעשות בעצם את הבחירה של אתרי הנחיתה האפשריים על גבי הירח. לא יודע, אם אני הייתי בן 15 והייתי זוכה לבחור איפה החללית הישראלית תנחת על הירח, הייתי כבר די מכור למדע, אבל זה לא חוכמה, גם איתם זה לא חוכמה. עכשיו המטרה עם מכון דוידסון לראות איך אתה גורם לכל ילדי ישראל להרגיש שהם היו חלק מהמשימה. שעוד 10-15 שנה מהיום, אני אפגוש מישהו ויגיד לי, אני הרגשתי שאני חלק מהפרויקט של SpaceL, זה גרם לי להתעניין במדע, והיום אני מדען. זו המטרה. אם עשיתי כמה אלפים כאלה, יצרתי כמה אלפים כאלה, זה שינוי מדהים. זה קצת על פרויקט SpaceL. אם אתם גם רוצים להיות חלק מהמשימה, אתם יכולים לצלם את ה-QR קוד הזה, הוא ייקח אתכם לאפליקציית פייסבוק שלנו, והתמונת פרופיל שלכם תעלה עם החללית בצורה דיגיטלית, כמובן, תגיע לירח ביום שנשלח את החללית. אז גם אתם תוכלו להגיע לירח, אמנם לא בעצמכם, אבל כן בצורה וירטואלית. ה-QR קוד, איך להתנדב, איך לתרום, להצטרף למיילינג ליסט שלנו, הכל נמצא ב-spacel.com. פשוט ניגשים לאתר, אפשר למלא טופס ונגיע לכם לבית ספר, אפשר לשלוח מייל ולהפוך למתנדבים, אפשר לתרום, כמו שאמרתי, אפשר, יש לנו גם מיילינג ליסט, כל כמה חודשים שולחים כזה עדכון ארוך על מה קורה ב-spacel, לא מציקים לכם יותר מדי, אל דאגה. זהו, זה היה קצת שעה קלה על SpaceL, אם יש שאלות אז בשמחה, כן. גוגל יש שתי מטרות. דבר ראשון, נדבר על ה-XPRIZE Foundation. XPRIZE Foundation זה הגוף שמריץ את התחרות. המטרה שלו זה לקדם את האנושות על ידי מדע, על ידי תחרות, סליחה. אתה מסתכל למשל על The Spirit of St. Louis, המטוס החד מושבי הראשון שחצה את האטלנטי. היה שם טייס, היו סביבו מחלי דלק. הדבר היחידי שהוא היה יכול לעשות זה להוציא את הראש כדי לראות לאיפה הוא טס ואיך הוא ממריא ונוחת. אבל זה היה המטוס הראשון שחצה את האוקיינוס האטלנטי, בעקבות תחרות שהייתה לאותה מטרה. והמטוס הזה, מה זה? אורטגה, אורטגה אוורד, זה גם בן אדם פרטי. וברגע שראו שאפשר לחצות את האוקיינוס האטלנטי במכה אחת, נפתחו פתאום, התקדם מאוד כל העניין הזה של טיסות טרנס-אטלנטיות. המטרה בתחרות הזאת, מבחינת ה-XPRIZE Foundation, זה להראות שהחלל הוא נגיש. לא רק פרויקטים במיליארדי דולרים, אלא אם אני שם פרס של 20 מיליון דולר, זה ישר משליך על כמה היו מוכנים להשקיע בדבר הזה. אז פתאום אתה עושה משימה לירח בכמה עשרות מיליוני דולרים. החללית הזאת תהיה לה קצת מדע עם מכון ויצמן, אבל המטרה שלה זה להראות מבחינה מדעית שאפשר לשבור איזושהי תקרת זכוכית. זה לא רק NASA וה-European Space Agency, פתאום גם מדינות קטנות, גם אקדמיות, יכולים לשלוח חלליות לחלל העמוק. וזה שינוי קונספט מאוד גדול מבחינת החלל. מבחינת גוגל יש לה פה שתי מטרות. אחת, לקדם את האנושות על ידי מדע, על ידי תחרות, והסיבה השנייה היא ש-40% משטחי הפרסום על החללית יהיו לוגו של גוגל. אז הם קנו ב-20 מיליון דולר את הלוגו שלהם על הירח. אתה יכול לשאול את עצמך מה היה השיקול הראשוני, מה היה המשני, אבל אלה בגדול ככה שני השיקולים של גוגל. כן. החינוך מדעי בישראל. אני שאלנו את, יש לנו משרד יחסי ציבור שעוזר לנו גם בהתנדבות, שרף תקשורת,
ובאנו למוטי שרפה, אמרנו לו, מוטי, תגיד, מה יקרה אם הדבר הזה יתפוצץ? זה אסון, בתור מהנדסים, זה היום ונורא. זה מה שהוא אמר, זה הכי טוב שיכול לקרות לך. מדינת ישראל תחזיק שנתיים, שלוש ידיים, במתח עד שתבנו אותך עלית ותשימו אותה על הירח. זה סיפור מתח מטורף, או סיפור דרמה. הייתה לנו עוד סוגיה למשל, אוקיי, נחתתי בביטחה על הירח. האם אני עכשיו מבצע זינוק של ניטור של 500 מטר? אולי אבן פגע לי במנוע, ועכשיו שאני אמריא, אני אתהפך, אני אתרסק. ואמרנו, טוב, בוא נשאל את הפייסבוק. ופנינו לכל החבר'ה בפייסבוק שלנו, אנחנו נעשה את זה עוד כמה פעמים. ושאלנו, מה, האם לקפוץ רק אם בטוחים ב-100%, האם בכל מקרה? התשובה הייתה די חד משמעית. נחתם על הירח, יש תמונות, החלית על הירח, יאללה, תעיפו את זה. תראו מה קורה. מה זה משנה? בכל מקרה, התמונה שתישאר, זה חלית ישראלית על הירח. אז עשיתם גם עוד 500 מטר, נהדר. בין אם זה יצליח ובין אם לא. מה מתכננים מרגע שאנחנו נוחתים? אז אנחנו מחויבים בעצם, המינימום זה תנועה של 500 מטר, לשלוח חזרה וידאוים ותמונות. יש גם פרסי בונוס שלא דיברתי עליהם. הפרס הגדול הוא 20 מיליון דולר, הצוות השני שמגיע זה 5 מיליון דולר. אם אתה מוצא מים אתה מקבל מיליון דולר, אם אתה מוצא חייזרים אתה מקבל מיליון, סתם, חייזרים לא. אם אתה שורד חודש על הירח זה מיליון דולר, אם אתה נע 5 קילומטר במקום 500 מטר. המטרה שלנו היא ה-Keep it simple. החליט מתוכננת לשרוד כמה ימים על הירח ולעשות את אותם 500 מטר ולשלוח חזרה תמונות ווידאויים. אנחנו מאמינים שמזה נשיג את האימפקט שאנחנו רוצים, שזה חינוך. אם על הדרך החליט תשרוד יותר, איזה נס, או יהיה נס פח השמן והדלק יספיק לניטור הרבה יותר גדול, אז ננסה את זה בהחלט. אבל באופן עקרוני, נחיתה 500 מטר, וידאויים ותמונות. זה המטרה שלהם. ניטור. כן. עותקים אמיתיים או עותקים... לא, יש רק אחד, יש לך פלייט מודול אחד, לפני זה יש לך PFM, שזה כזה פרי-פלייט מודול, שעליו אתה עושה את כל הניסויים של הוויברציות והרדות וחדר אקוסטי, דברים די הרסניים, ובסוף יש לך פלייט מודול אחד שאתה איתו יוצא וזה הכל. יש פה הכסף, רוב הכסף בפרויקט הוא לא על תכנון, רוב התקציב הולך על החומרים, על השיגור ועל העבודה. אז אם אתה רוצה לעשות עוד אחד, התקציב יהיה בהתאם. שבוע לפני הטיסה. שבוע, שלושה חודשים לפני הטיסה, החללית כבר ארוזה בפצפצים ובתוך המשגר. זה בערך הלוחות זמנים. אתה לא מגיע למצב שאתה שובר שבוע לפני כנסה. זה מאוד מאוד, או תחת הרגליים. זה מאוד מאוד רע. בכל מקרה יהיה אחד ספר, אבל... כמעט ולא. אני יכול לספר סיפורים מסמרי שיער על... היה למשל איזשהו לוויין של תיכוניסטים, שהוא נבנה הוא נבנה על ידי תיכוניסטים בשיתוף עם איזושהי אוניברסיטה, אז הרמה הייתה קצת בהתאם, ואיזה שבוע לפני השיגור נשרף להם המשדר. והם פשוט לקחו את הלוויין איכשהו, בוכים, שמו אותו במשגר ושיגרו את זה. כי לא הייתה שום ברירה אחרת. או שזה היה כבר שם, ואז זה נשרף. ואפילו לא הרשו להם לקחת אותו חזרה, כי הוא כבר היה ערוץ לשיגור. זה ברמה הזאת. לכן אתה עומד בסטנדרטים של תעשייה אווירית. תעשייה אווירית יש את אותה בעיות גם עם פרויקטים של מאות מיליוני דולרים. כשאתה עומד בסטנדרטים שלהם, אתה מקווה שתקבל את אותה תוצאה. כן. התחלתם בגודל שבקבוקולה? כן. זה, כרגע זה הגודל, ברגע שנסגור שיגור, זה נורא תלוי במשגר שלך. מה הוא יודע לעשות עבורך, לאיפה הוא לוקח אותך בדיוק. פשוט ההבדל זה הכמות דלק שאתה צריך לקחת. ברגע שגדל את הדלק, הנפח גדל, מנועים יותר גדולים. אתה רוצה גם מרפסת פתאום ועוד קומה לילדים. אז הכל בהתאם לזה, אנחנו די בטוחים כבר היום בתצורה של הדבר הזה. כל מה מדבר על הדלק, היום אנחנו פחות יודעים שיש... נכון, יש... הדלק פה זה הדלק, מה שנקרא אולד סקול, זה הידרזין ומחמצן, תערובת של שני חומרים, של דלק ומחמצן, שיוצרת לי את ההצתה. יש... הטכנולוגיה שמכניסים לאט לאט זה טכנולוגיה של מנועי יונים. טכנולוגיה די נחמדה, בחלל אתה מאוד חסר בדלק, אבל יש לך המון שמש, אז אין לך בעיה של חשמל. ומנועי יונים עבור כמות חומר מסוימת מייצרים הרבה יותר דחף. בעזרת הרבה מאוד חשמל. הבעיה היא שהם מייצרים דחף F רגעי שהוא מאוד מאוד קטן, מילי ניוטונים.
עכשיו, אם אני רוצה לצבור, אני טס מפה למאדים או לקצת מערכת השמש, ואני רוצה במשך שבועות וחודשים לצבור מהירות, זה הדבר הכי יעיל שיש. אם אני רוצה לבלום תוך כמה דקות את ה-2.5 קילומטר לשנייה כשאני בא לנחות על הירח, אני צריך עוצמה. והעוצמה זה הטכנולוגיה הישנה של ממש לשרוף דלק ולבלום. חשבנו למשל, האם נוכל לחסוך חלק מהדלק, אם נשים מנוע יונים, והוא ישמש אותנו כדי להגיע מכדור הארץ לירח. אבל זה לא שווה את המשקל של התוספת של כל המערכת הזאת. היא גם צורכת לא מעט חשמל, כמה מאות וטים כדי להגיע לניצול שהוא סביר. אז אולי נול, העדפנו להישאר עם מערכת אחת שמבצעת את כל המשימה. גם שולחת אותנו, גם בולמת, גם מבצעת את הנחיתה, מבחינת שיקולי משקל. כן. הפרויקט הזה, אנחנו משתדלים מאוד שיהיה כמה שפחות R&D וכמה שיותר פרויקט אינטגרציה. הבעיות הוא למצוא גופים או אנשים שיקחו בעלות על משימה ויבצעו אותה מא' לת'. למשל, אם אני עכשיו עובד על כרטיס אביוניקה, אז למצוא חברה שתלווה אותי, שתדע לעשות את התכנון, שתדע לעשות את הבדיקות, שתדע לשלוח את זה לייצור ולהחזיר לי. רצוי, אנחנו עמותה, אז רצוי שגם תעשה את זה על חשבונה כתרומתה לפרויקט. ואלה הבעיות הגדולות שלנו. כל מקום שאני לא מצליח עם מתנדבים, או תעשייה אווירית אין לה כרגע בן אדם להקצות לי, אני מביא בן אדם שלי בתשלום שיעשה את זה. אם אני רוצה להתקדם, אני לא יכול לשחק על... כלומר, יש פה איזושהי משוואה, אם אני רוצה שכמה... אנחנו כבר היום עושים, האלגוריתמים כבר כתובים, היום עוברים ממת לבלסין נניח, כל האלגוריתמים. HD וידאו, אז משתמשים ב-H264. המטרה היא באמת לא לפתח R&D. R&D לוקח הרבה יותר זמן מהאורך של הפרויקט הזה. היו כמה רעיונות של להשתמש במערכות הנאה, אפילו קצת יותר ניסיוניות, אבל אתה מבין שזה לא יקרה לך בקבועי הזמן ובתקציב שאנחנו מדברים עליו. R&D בחלל הוא תחום מאוד מאוד יקר, גם בזמן וגם בכסף. אני אתן דוגמה, המחלי דלק זה מחלי דלק שאנחנו מזמינים מקטלוג. ייצרו אותם כבר 100 פעם ללוויינים קודמים. אני מזמין את אותו מחל דלק. לוקח בין שנה לשנה וחצי עד שהמחל הזה מגיע אליי. אם אני ארצה לפתח מחל שהוא מתאים במיוחד עבורי, זה כמה שנים וסכומים מטורפים כדי לקבל מחל שעומד בסטנדרטים של תעשיית החלל. ומזה אני לא אוכל לברוח, אלא אם אני קונה לעצמי שיגור ב-50 עד 100 מיליון דולר. וזה... דבר ראשון, לעשות את זה כמה שיותר קטן. דיברתי, אנחנו העפנו את הרובר, פתאום הרבה קבוצות גם מעיפות את הרובר. עדיין קבוצות אחרות לא נכנסות לסקונדרי פעילות בגדלים האלה. הקבוצות האחרות יודעות ברמה שסיפרתי לכם. הלאה? אז זה לא... אתה יודע, אני צריך לספר משהו, בסוף יש לי גם תורמים, יש גם קהל שרוצה לדעת, אני לא יכול להסתיר הכל. אחרת זה יהיה פרויקט ממש כזה ישראלי, אתה יודע, טופ סיקרט, הישראלים האלה שלא מספרים כלום. אז אתה כן מספר. אני נמנע להיכנס לתחומים שאני מעדיף שפחות אחרים ידעו עליהם. לפעמים יש שאלות שפשוט אי אפשר לענות עליהם, או לוקחים אותנו למקום אחר. כן. יש לכם תוכניות מורכות יותר עתידית של החינוך? כן, אנחנו עובדים על זה עכשיו. הבאנו לפני חודש מישהי במשרה מלאה לתחום החינוך, כדי לתקוף את זה מהנושא הזה. איך אני מייצר מעורבות של המון ילדים בישראל, של כל ילדי ישראל, מצד אחד. מהצד השני, זה הצד, נגדיר את זה כלכלי, בעצם שכל ישראלי יתרום חי שקלים, שכל יהודי אמריקאי יתרום חי דולרים, ולעזור בעצם, זה שאתה שם קצת כסף, אתה גם הופך את זה לחלק ככה, הופך אותך לחלק יותר מוחשי בפרויקט. זה גם בתכנון. גם בתכנון כזה, לנדר על הירח, דברים כאלה. אני אקח עוד איזה שאלה או שתיים, כי אנחנו פה כבר חורגים מהזמן שלנו. כן. יכול להיות שעל המשלוח לנקודה של ה-GSO עצמה היו עוד חלליות, ואז זה ממש תחרות ברמה של ראש בראש, זה יכול להיות. שוק השיגורים הוא גדול, אבל לא גדול מדי, אתה יודע בערך מה קורה בו. הרבה מתחרות שלנו גם עכשיו מנסות להביא חבר'ה מתחרים שיהיו איתם על המשגר שלהם. נוסעות בעצם לחסוך כסף ולהגיע ביחד לעלות השיגור. אז זה גם קורה. אבל שוב, בסוף המטרה הראשית שלי, המשימה הראשית שלי זה חללית ישראלית על הירח. Yep. אז במובן הזה אני יודע שגם אם אני מפסיד בתחרות כי מישהו עלה איתי והוא הגיע חצי דקה לפניי,
עדיין הצלחתי במשימה הראשית שלי. ושאלה האחרונה? אני מבין שההצלחה של הפרויקט הזה זה בזכות הרבה ידע שהצבחת בתעשייה האווירית ובחלל. נכון. חללית ישראלית על הירח ולעשות אימפקט חינוכי. מרצים שהשתפשפו יותר על נושא החלל ולכן יהיו יותר טובים בזה, מטרה מאוד מאוד משנית של SpaceIL. אני פועל בווקטור שהכי טוב לי. אם אני יכול להביא מומחה מתעשייה עברית שיסגור לי את זה, והוא אומר לי, תשמע, אין לי זמן לזה, ואני מביא לו בחור בן 30, מהנדס חשמל או מהנדס משהו לא, שישב לצידו וילמד, וזה מה שפותר לי את הבעיה בצורה הכי מהירה והכי זולה, זה מה שיהיה. אם יש מישהו מהאוניברסיטה שיכול לעמוד בקבועי הזמן שלי, ויש, ויכול להשתתף בפרויקט, מצוין. דוקטור אבי ברליה ממכון ויצמן, מדהים. התחיל כמתנדב, עכשיו הוא פחות או יותר פול טיים על SpaceIL, מדהים. ככל שיהיו לי יותר כאלה, אני אהיה יותר שמח. אבל בגדול המטרה שלי היא פחות זה, אלא יותר חללית וחינוך. זה לבני נוער, זה האימפקטים. וזהו חברים, תודה רבה. שוב spaceil.com, כל הפרטים, כל המידע, תרגישו חופשי.